מי שזוכר אותי, לפני 2 ימים לא העליתי סרטון כזה, לא, 4 כזה. עכשיו לא ראיתם, העליתי את פייפר 1000. פייפר 1000, עכשיו אני עם 696. תרשמו לי מי לעלות. טוב, יאללה, בוא נתחיל. אוי, שתשלמת פתאותים. זה? לא נורא. בוא ניקח כמה שיותר קוביות. לפרוץ. לא. לפרוץ. לא. בשביל הסרטון, יאללה, כן. לא. יאללה. קרא. עוד שנייה. רק אותי. לא שמתי לב. יאללה, עכשיו נתחיל. רגע, תשמע איזה פסטילים. הייתי, יוני 16, לא יודע. 17, 16, כתבו לי בתגובות כמה הייתי. אני אדלוק עוד מעט. עמוס. ראיתם? היא לא עושה כלום. התופייה הזאת, היא רק עושה בעיות. יופי. הצלחתי, כמובן. תן לי 5 דקות, יאללה. רוצה להשלים את המשימה. שרק זה ל5. נשים את הסרטון. עוד כמה דקות. תקשיבו, לא. בוא איתי כבר, לא מאמין. טוב, אין מה לעשות. אני חייב לסיים את הסרטון ב5 דקות. כי זה מעניין. אני הייתי מרכזי קטן. ניקח את הכדור, לא. אני לא מאמין פה. פשוט לא מאמין. יאללה. ביי, אוהב אתכם.